אז מה כבר שאלנו? האם אתם מפלגה ציונית או לא מפלגה ציונית? שאלה פשוטה שבבסיסה הגדרה פשוטה, ציונות, שאיפת העם היהודי להקים מדינה יהודית בארץ ישראל. כל כך הרבה מסגרות פוליטיות מימין ומשמאל התכנסו תחת המושג הזה לאורך השנים, מפרשים אותו מכאן או מכאן, אבל הבסיס, הציונות, משותף לכולם. בסוף השבוע זיהו לוויתני מפלגת שמאל את קו החוף, ובמשימת התאבדות משותפת החלו לשחות לעברו במלוא המרץ, וסליחה על הקלישאה המתבקשת. אז הנה נתחיל עם מה שעורר את הסערה, תכירו את פרופסור אילן שדה, דמות מוכרת במרץ, שבשבוע שעבר התמודד על מקום בוועידת המפלגה, וכך הוא ביקש לשכנע את המצביעים. אני חושב שהשמאל צריך להתנתק בציונות, השמאל צריך להרים דגל מזוקק, עם מסרים מזוקקים וברורים של שמאל. לא יכול להיות דבר כזה שמאל ציוני. אני לא נגד ציונות, אבל צריך להפסיק עם זה. 70 שנה כבר קיימת המדינה הזאת, לא צריך יותר להרים את הדגל הזה. אנחנו מקפלים את הדגל הציוני, אנחנו נשארים עם הדגל של השמאל גבוה. לא נגד ציונות, אבל באמת, צריך להפסיק עם זה. העיתונאי שי פרידמן ממקור ראשון שמע את הדברים האלה של שדה, והוא פנה ליושבת ראש מרץ זהבה גלאון לשאול את דעתה. דוברת התנועה השיבה לו כך, מרץ היא מפלגה ישראלית לא ציונית, מפלגת כל אזרחיה, כל רעיון הציונות בהכרח מוחק עם שלם. במרץ יש חברי כנסת ציונים ולא ציונים, ולכן היא איננה יכולה להגדיר את עצמה כמפלגה ציונית, כך דוברת המפלגה. מזכ"ל המפלגה, חבר הכנסת החדש-ישן מוסי רז, אמר שמרץ איננה מפלגה ציונית ומעולם לא הוגדרה כמפלגה ציונית. לכתב מקור ראשון הוא גם אמר שבמצע הבחירות של המפלגה לא נמצא את המילה ציונות או את הגדרתה של מרץ כמפלגה ציונית. כל זה במקור ראשון, יום שישי בבוקר, פתחה את העיתון זהבה גלאון, וכפי שאמרנו, הלוויתנים של השמאל החלו לשחות במרץ לעבר החוף. תשמע, זה פרסום פשוט נבזי, מניפולטיבי. לא יודעת איך בכלל אפשר להתייחס לזה אחרת. מרץ היא מפלגת שמאל ציונית, היא מפלגה ישראלית, שיש בה חברים יהודים וערבים. מייסדי מרץ, ב-92, החליטו שכל אחד יגדיר את עצמו כמו שהוא מבין. מעולם לא הגדרנו את עצמנו ולא כתבנו על עצמנו, ולכן גם לא הוצאנו על עצמנו. אז הפרסום הזה הוא פשוט פרסום מניפולטיבי. אז רגע, לא, אני עוד משהו, זה חלק ממבחני הנאמנות. עכשיו, מקור ראשון, אני מתייצבת במבחן נאמנות של מקור ראשון. המניפולציה היחידה שאנחנו מצאנו כאן היא של גלאון עצמה, שנשאלה ועדיין נשאלת שאלה מאוד פשוטה. האם מרץ היא מפלגה ציונית? גלאון קוראת את הציטוטים של הדוברת שלה במקור ראשון ומאשימה את העיתון במניפולציה. אז אולי הדברים בקולה של הדוברת יעזרו לגלאון להבין שהבעיה היא לא בעיתון? כן, אז יש מפלגה שהיא לא ציונית. יש בה גם יהודים, גם ערבים. אז הנה, הדברים האלה של דוברת מרץ הפעם בקולה, בשיחה עם כתב מקור ראשון, הם גם הזדמנות לחזור לחבר הכנסת מוסי רז, שאמר כאמור שמרץ איננה מפלגה ציונית, ומעולם לא הוגדרה כמפלגה ציונית. אז אולי בתוך 48 שעות משהו השתנה? אולי. אני חושב שראשת מרץ זהבה גלאון הבהירה ביום שישי היטב את הנקודה הזו, אנחנו ציונים. כמובן, אני לא יכול לבקש מחברים ערבים שיהיו ציונים. אני ציוני. אז היה אולי איזה משפט שרד מהמצא לפני 20 שנה, ועכשיו עושים איזה כזו סערה בכוסית אספרסו ריקה. אני לא מצליח להבין את זה בכלל. אז בואו נסכם את הסערה בכוסית אספרסו ריקה. התחלנו בחבר מרץ שאומר לקפל את הדגל של הציונות. המשכנו בדוברת של גלאון שאומרת מרץ מפלגה לא ציונית. ואז גלאון שמאשימה את מקור ראשון. וסיימנו במוסי רז שאומר שאולי היה איזה משפט שהורידו. אז ציונית או לא ציונית? אחרי המילה ציונית כבר אין נקודה, בטח לא סימן קריאה. יש רק אוסף של גמגומים והתפתלויות. הלוויתנים של השמאל זיהו את קו החוף, ועכשיו הם שוחים אליו במרץ.